החתול הזה כזה מסכן וזה, אבל אהבתי, אז 5. החתול הזה כעס פחות אוהב את הסגנון. וואו, החתול הזה ממש יפה. סביר. הוא מותק. אוי נו, אוהב. וואו, מה אתם אהבתם מפה? אל תשכחו להירשם לערוץ, כי אני רוצה הרבה עוקבים, ואז יחכה לכם סרטון ממש כיפי. בבקשה, פליז ממכם. באמת, אני לא עושה את זה כל כך בשביל הלייקים והכל, אבל בבקשה. אני עושה לכם כאלה דברים, אני מוצאת לכם כל מיני דברים כזה טובים ולא משעממים, לא תשתעממו וסתם תעבירו את הסרטונים שלי. אז בבקשה תנו לייק ותרשמו לסרטון. ביוש. אבל גם איזה חתול אתם הכי אוהבים? אני הכי אהבתי את הראשון. ביוש.